בסרטון הקרוב נראה דוגמה לבדיקה שנקראת בדיקת סכמה, בדיקת ג'ייסון סכמה. זו בדיקה מאוד חזקה והשימוש בה באוטומציה הוא נרחב ויש לו הרבה הרבה פוטנציאל והרבה יכולות. אז בואו נלמד מה זה בדיקות סכמה בפוסטמן. קודם כל לג'ייסון, לכל ג'ייסון יש סכמה. סכמה זה אומר חוקיות של המבנה שלו. לדוגמה, הג'ייסון שאנחנו מריצים עכשיו על האתר בדיקות שלנו, אנחנו מבקשים את כל המוצרים מהדאטאבייס של המערכת. אתם רואים שאנחנו מקבלים פה מלא מלא אייטמים בתוך מערך, שכל אייטם מסמל את הפרטים של מוצר מסוים. אנחנו רואים שלכל אובייקט מידע של מוצר יש שדות, לדוגמה ID, category, name וסטוק. כל שדה מצורף לו value, כן? לכל מוצר. כל value הוא בסוג של נתונים. יש לנו בגדול שלושה סוגי נתונים, מספרים, אתם רואים שזה בלי גרשיים, זה לא סטרינג, ויש לנו גם סטרינג. בתוך גרשיים יש לנו איזושהי מילה או מידע אלפא-נומרי. יש לנו גם סוג שלישי של ערך בוליאני, true או false. אנחנו צריכים לוודא שהסכמה של המערכת הזאת, של המידע שמתקבל מהשרת, הוא נכון. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים להפוך את הג'ייסון שהתקבל לאיזשהו מסמך או אובייקט מסוג סכמה, שבעצם אומרת שבמידע שאמור להגיע מהמערכת, אמורים להופיע השדות ID, category, name, in stock, זה השדות חובה, וכל המידע לפי החוקיות הזאת, ID הוא מספר, category הוא string, name הוא string, ו-in stock זה בוליאני, true or false. איך אנחנו יוצרים את האובייקט הזה מסוג סכמה? יש לנו שתי דרכים ואנחנו נראה את שתיהם, אז בואו נראה את השיטה הראשונה. אז אני הולך לגוגל ואני אומר online vert json. אני לוחץ על האישור ומקבל תוצאות של אתרים שנותנים את השירות הזה של המראה. אני אוהב את האתר הזה, רדוקלי, ואני לוחץ עליו. אני מעתיק מהפוסטמן את המידע שהתקבל מהשרת, ומה שהוא יעשה, האתר, הוא מצפה שאני אעתיק את הג'ייסון לצד אחד, והוא אומר, אני מעביר את זה פה לפורמט ג'ייסון, יש את זה בפורמט YAML, אני מעביר את זה לפורמט ג'ייסון, וזה הפורמט שאני צריך. זה פורמט של JSON, שנקרא JSON Schema. בסדר? אז type array, items, type object, ויש לנו properties ID, ה-type זה integer, זה באמת מספרי, אנחנו רואים. category זה string, אנחנו רואים באמת שזה string. in stock זה boolean, אנחנו רואים באמת שזה boolean. אז יש לנו את כל השדות וכל החוקיות, ובסוף יש לנו additional properties false. אז את זה אנחנו יכולים להעתיק ולחזור לפוסטמן שלנו. לפני כן אני רוצה להראות לכם איך לעשות את אותה פעולה בכלי AI. לדוגמה, אני בודק בעזרת קופיילוט, אז אני, קופיילוט זה הכלי AI של מייקרוסופט, ואני מבקש מהכלי AI convert following JSON to schema, ומעתיק את הג'ייסון שלי, סכמה, אני רוצה להעתיק את הג'ייסון שלי, ואני מבקש שהוא יאמיר לי, והוא אכן ממיר לי לסכמה שאני צריך. בסדר? אז זה הפורמט של JSON סכמה, איך שהכלי AI, כל כלי AI יכול בקלות להמיר כל JSON ל-JSON סכמה. אז אני מעתיק את זה וחוזר לפוסטמן. בפוסטמן אני צריך ללכת לסקריפט, פוסט ריספונס, ולראות איך אני מבצע בדיקת סכמה. אז אין לי משהו ספציפי שאני יכול להשתמש בו בסניפץ, ולכן